חוטפים ג'יימס וחכמון לכדור הראשון, מכבי בצהוב. כדור ראשון של הצהובים, ופארמר מרכז את ההתקפה הראשונה. הנה אליהו, מגלגל את הכדור פנימה וגם סוחט עבירה. השילוב הזה של פארמר ואליהו יכול להיות שילוב מאוד קטלני במכבי. מלך הסלים של המכללה שלו בכל הזמנים. ומכבי יוצאת עליו מהר. מכבי מראה לחץ כמו שהיא עושה בכל המשחקים בפתיחת העונה. טל מאפרנקו עושה כדי להרגיע את הקבוצה שלו. הופ, סלוי שם בשלוש נקודות. הוא מגיע ליוגב אוחיון, מכין אותו מצוין לשון ג'יימס ושתי נקודות של הגבוה. כדור חוזר של אוסברג. סמית פתח את העונה האדריאטית למי שלא ראה, עם יד יוצאת מהכלל משלום. קו אחורי רצחני מאוד, היכולות שלו שמצטרף כמובן לבלו ופול. איזה כדור יפה של פארמר. סיס גדול של פארמר ליוגב אוחיון. עוד פעם אנחנו רואים איזה נטייה של ג'ורדן פארמר לשכוח. בבקשה. עוד אסיסט יפה מאוד ששולח ג'רום רנדל. לא, מה השומר שלו בדיוק חושב? שהוא יעצור את ליאור אחרי שהוא יתרומם? ליאור עוצר את המסירה הזו יפה מאוד בדרכה. ומבחוץ, הוא התנגש ברך בברך שם בדרך לסל ונחת לבוא. עוד גיבור ההתקפה של מכבי בדקות האלה הוא ליאור אליהו. כל הניסיון לעשות חדירות רק מסבך את השחקנים שלך. הנה עוד ניסיון ועוד רק רשת של פארמר. הנה בלו. הנה בלו. זה מה שראינו הרבה בעונה שעברה החוץ. דני בלום מרגיש שהולך פה מכל... היה לו ניצחון במשחק הזה. כן. בבקשה. אחד. של בנקס. מממיה, מממיה, הנדריקס. והנדריקס יקבל את הכדור כשהכדור עולה אליו, הוא לא צריך להתאמץ לתפוס אותו. כדור בא לו קל, להנדריקס אין ידיים כמו של אליהו, אבל כדור כזה אף אחד לא יכול לפספס. אליהו מציל לכדור, עמד כדור יפה של שתיים, הנה עוד שלושה של שייר. לא, זה נגמר, 117-66. זאת תוצאת המשחק, אלה יחסי הכוחות בשלב הזה בין שתי הקבוצות הללו.